ערב טוב. בעזרת השם נעשה ונצליח, והשם עלינו ברחמה וירביח. הערב הזה יהיה לעילוי נשמת איריס בת שולמית, אלעזר בן רוזה, יעקב בן נבה, מרדכי בן רחל, עובדיה בן רחל, והורי היקרים, אבי מורי, יחיא זכריה בן עווד, ואמי הורתי, רומיה בן צלם, מנוחתם עדן. והערב יהיה גם לזרע חי וקיים, לשושנה איילה בת אילנה, מאיר אהרון בן חנה, אפרת רחל בת זוהרה חיה, חיים בן הדסה, סיוון בת הדסה, אלומה בת מרים ויוסי בן שושנה. רפואה שלמה לרב יגאל בן יעל, שלומית בת ליזה, אמנואל רובן בן שירים, סימה, ולהצלחת משפחת אוחיון שיזכו לגדל את הילדים, תורה ומצוות, פרנסה בנקל ובשפע. תודה מיוחדת לחבר מועצת העיר עופר אלקיים, ותודה מיוחדת לשאול וענונו ולכל משפחתו שהקימו את הערב הזה. פרשת השבוע. ביומר בלעם אל בלק, בני לי בזה שבעה מזבחות, ואכן לי בזה שבעה פרים ושבעה אלים. כתוב, ותבקענה מהם 42 ילדים. אמר רבי חנינה, בשביל 42 קורבנות שקריב בלק מלך מואב, הובקעו מישראל 42 ילדים. הפסוקים בספר מלאכים ב' פרק ב' פסוק כ"ד מספרים שאלישע עלה בדרך ונערים קטנים יצאו מן העיר והתקלסו בו ויאמרו לו עלה קרח, עלה קרח. ויפן אחריו ויראם ויקללם בשם השם, ותצאנה שתיים דובים מן היער ותבקענה מהם 42 ילדים. וילך משם אל הר הכרמל ומשם שב שומרון. 42 ילדים הובקעו על ידי שתיים דובים. אמר רבי חנינה, בשביל 42 קורבנות שהקריב בלק מלך מואב, הובקעו 42 ילדים. ככתוב, ויאמר בלעם אל בלק, בני לי בזה שבעה מזבחות, ואכן לי בזה שבעה פרים ושבעה אלים. לכאורה, מה הקשר, מה היחס בין הקורבנות של בלק לטירופם של 42 ילדים בימי אלישע הנביא? ומדוע נחרץ גורלם של אלו 42 ילדים דווקא להיות נושאי העונש על הזה? למה דווקא הם? מה אשמתם? יש לבאר בדרך זו. ההשתלשלות שבין קורבנות הרשעים והרושם שהם עושים על הבריות, לחשוב אותם להגונים וטובים, ובין השורש פורה ראש ולענה שקורבנות אלו מצמיחים בעתיד. הרשעים, ואם מצאם במצר, מעמידים פנים של מחלים ומבקשים פני השם. מעמידים במות, מזבחות, ומחפים על חסרונם הפנימי. הם מערבים את ליבותיהם המלאים מזימות יחד עם התעוררותם והתקרבותם החיצונית לאלוקות. כמו שכתוב, את השם היו עובדים ואת אלוהיהם היו עובדים. מן תערובת מוסתרת ומן התמזגות מלאכותית שיראת השם, של יראת השם והקרבת קורבנות עם מזימות רעות. באשר תוכנם רצוף מגוות שו ומדוחים. במעט היופי והפאר החיצוני, הם רוצים לטשטש ולהפיל על רוב הכיעור שבמעשים. מה אמרנו? איך יש קשר בין 42 הילדים האלה שהובקעו על ידי הדובים ל-42 הקורבנות? מי הקריב את הקורבנות? בלעם ובלק. עכשיו יש להבין, כשמקריבים קורבנות רשעים, ולאו דווקא קורבנות, כשעושים מעשים רשעים, הרושם שהם עושים על הבריות גורם לחשוב אותם הגונים וטובים. כי מי שמקריב קורבן לשם, אז לכאורה הוא אדם הגון וחשוב שעושה דברים טובים
בלי שום בעיה, למה שנחשוד אותו שהוא לא בסדר? מן הסתם אנחנו מביטים בעינינו ורואים שאדם עשה דבר מבורך. אבל בשעה שאנחנו יודעים שהרשעים מקריבים את הקורבנות, שם אנחנו צריכים להתבונן, לא להיות פטי, לא להאמין שכבר הבן אדם עושה את הדברים כמו שצריך לעשותם. הקורבנות של הרשעים והרושם שהם עושים על הבריות, לחשוב אותם להגונים וטובים, ובין השורש פורה ראש ולענה שהקורבנות האלה מצמיחים בעתיד. זאת אומרת, כיוון שאין הכוונה שלהם לשם שמיים טהורה, אלא היא מעורבת בנטיות ליבם. לדוגמה, בלק ובלעם מקריבים פה קורבנות בשביל לחסל את עם ישראל. זאת אומרת, הם מקריבים קורבנות לאותו אלוקים שהוא האלוקים של ישראל, בבקשת חיסול של עם ישראל. זה כמו שהמוסלמים צועקים אללהו אכבר ורוצים לחסל את הבנים של הקדוש ברוך הוא, ומבקשים מהקדוש ברוך הוא שהוא אביהם, אבינו מלכנו, שיחסל את הילדים שלו בשבילהם, וצועקים אללהו אכבר. וכן על זה הדרך הרבה, לא רק אומות העולם, גם יהודים. יש אנשים שמזכירים ברוך השם בעזרת השם, הוא אומר לך בעזרת השם השבת אנחנו נוסעים לכך וכך, נוסעים בעזרת השם, הכל בעזרת השם. זאת אומרת, הבן אדם מערבב טהרה בטומאה, חולין בקודש, עובד אלוקים ועובד עבודה זרה, תרבות הגויים וקצת יהדות, מעורבב. מה זה גורם? שהמעשים האלה שהם נעשים כביכול לטובת השם, הם יצמיחו שורש פורה ראש ולענה, שיצא מזה רק צרות בהמשך, אפילו אם לא עכשיו, בעתיד, במרחק, כמו מבלק ובלעם, עד אלישע. אז זאת אומרת, זה בעיה אחת במעשים האלה. מתי עושים הרשעים את הדברים האלה? כשהם נמצאים במצר, יש להם צרות, בעיות, מחלות, מצוקות, הם מעמידים פנים של מחלים ומבקשים את פני השם, מעמידים במות, מזבחות, כל מה שצריך, מחפים על חסרונם הפנימי, קונים כל נדרי, הכנסת ספר תורה, הרמת התורה, עושים כל מיני פעולות לחפות על המעשים והחסרונות, מערבים ערבוב את ליבותיהם המלאים מזימות, יחד עם התעוררות, יש להם לפעמים התעוררות והתקרבות חיצונית לאלוקות, כמו שכתוב, את השם היו עובדים ואת אלוהיהם היו עובדים. מין תערובת מוסתרת והתמזגות מלאכותית של יראת השם בהקרבת קורבנות עם מזימות רעות, אבל התוכן רצוף מגמת שווא ומדוחים, מדוחים לשון הדחם. ובמעט יופי ופאר חיצוני רוצים לטשטש ולהפיל על רוב הכיעור שבמעשים שלהם. הפולחן הזה של תערובת רע בטוב ושיתוף האמת עם השקר עלול לעשות רושם עמוק, לוחד את לב האנשים שאינם מהוגנים, אינם מחוננים, סליחה, אנשים שאינם מחוננים בכישרון ההבחנה הדקה, והם לא מבחינים בין טוב לרע. דעתה מתבלבלת ממעשיהם של הרשעים המוסווים, והם טועים לומר שזו עבודה רצויה. בהשפעה שלילית כזו עלולה לגרום הרס לדורות, להחליף את השיטה, לומר על רע טוב ועל טוב רע. זאת אומרת, תערובת כזאת נמצאת גם היום בהרבה בתים, שבן אדם יכול להתפלל הכל ופה ושם, אבל הוא מרותק לטלוויזיה, לאינטרנט, בדברים פסולים, קשים, שאי אפשר לדבר. וכל הדברים האלה משמשים בתערובת ובערבוביה, ונראה לו שזה הכל בסדר. הוא הולך ומתפלל, ואפילו שלוש תפילות, ואפילו יש לו שיעור תורה, וכו' וכו'. אבל הוא מערבב. מה הוא מערבב? מה שאסור מן התורה, אסור לגמרי מן התורה, עם מצוות של התורה. אתה שומע בכל האלוקים, אז איך אתה עובר על דברו? איך זה מתמזג לך? איך זה מסתדר?
אחרי קריאת שמע של שחרית, של ערבית, שאתה אמרת קריאת שמע, קיבלת עול מלכות שמיים, אתה הולך מתיישב בטלוויזיה ורואה תוכניות פסולות וקשות, שאסורות לחלוטין. איך זה מסתדר? זה מה שאנחנו מדברים עכשיו. תקשיבו טוב אבל. את זה רמזו לנו חכמים זכרונם ברכה. אלה שקורחים את הפולחן של הבעל עם קורבנות לשם יתברך בקריחה אחת, בלבלו כמה וכמה מצעירי ישראל, כי הדור הצעיר גודל לפי זה, והוא לא מבין שיש בזה פסול, הוא בכלל לא מבין מה אתה מדבר. כאילו מה, כולם ככה, מה אתה רוצה ממני? זה לא חדשה, הנה באה, זה כל הזמן ככה, זה שנים ככה. מה פתאום, איפה אתה בא? מה אתה מביא לי עכשיו? השפעה כזאת ארסית התגלתה בזמנו של הנביא אלישע הקדוש ישראל, ש-42 ילדים נשמדו ונעקרו מחק ישראל, ואכן הייתה מאותה השפעה מ-42 קורבנות של בלק, שהוא ערב ושיתף יחד את מזימתו הרעה, שיטה של שיתוף הטוב והרע, סימה את עיני הצעירים להבחין ולהבדיל הרע מן הטוב. קורבנות של בלק השפיעו וגרמו אדיקות בשיטה של בלק, שהיא שיתוף ומיזוג של רע וטוב. פונים לקדוש ברוך הוא בשביל לחסל את עם ישראל, מתפללים לשם, יודעים שהוא הכתובת האחרונה, אבל איזה צרכים אישיים אגואיסטיים. לצרף ולערבב את הכל ביחד עד שנהיה יציקה אחת בצורה אחת. יצירה זו של מין עבודה זרה זו גרמה שצעירי ישראל יתייחסו בלעג וכלס לדרישה של הנביא אלישע, נביא ישראל וקדושו. זאת אומרת, הנוער התחיל להתחצף לגדולי ישראל ברמה הגדולה ביותר, זה תערובת של שקר ואמת מעורבים יחדיו. רק מי שמעורב משקר ואמת, בחלק של השקר הוא יכול לזלזל בגדולי ישראל האמיתיים ולהטיל מול בקודשים בעזות ובחוצפה, ולעליב במלאכי אלוהים ובאמת הזכה. זו הייתה סיבה מספקת לפי המפרשים שהם ביזו את אלישע הנביא שהוא כילל אותם, וברגע שהוא כילל אותם בשם השם הם מתו, 42 ילד. למה? כי זה תרבות רעה שאין לה תקנה. כתוב בחכמים זכרונם לברכה שהוא ראה בהם גם שאין בהם לחלוחית של טוב. מכל מקום, מאיפה זה נבע? מהשיטה של בלק שהתחילה עם 42 קורבנות, ואלה היו כנגדם 42 ילדים שהם ביטאו את התערובת של השיטה שלו של שקר ואמת של הקדוש ברוך הוא ועבודה זרה. התערובת הזאת הגיעה עד שם, ושם אלישע הנביא נתן להם את המכה. מי נתן להם את העוז לילדים האלה לבזות ולהתחצף לנביא? בהשפעת מי נמצאו אלו הילדים? בוודאי בהשפעת אותה עבודת השם הצבועה והמזויפת, מזוג ושיתוף רע עם טוב. כמו הפולחן של בלק, 42 הקורבנות לשם אלוקי ישראל, שהוא הביא מפני היראה שהוא ירא מעם ישראל שלא חלילה יקרה לו משהו מהם, עם צירוף מחשבה רעה של עבודה זרה. המיזוג הזה היה בעוכרם של צעירי ישראל. השיטה הזו של מיזוג הרעילה והדריכה את מבית 42 הצעירים שהיו מלעיבים בנביא האמיתי, תלמידו של אליהו, שעמיד לישראל את השאלה, עד מתי אתם פוסחים על שתי הסעיפים? אם השם הוא האלוהים, לכו אחריו.
ואם הבעל, לכו אחריו. אין מצב ביניים. או שאתה עם האלוקים עד הסוף, או שאתה עם הבעל. עד מתי אתם פוסחים על שתי הסעיפים? ככה הציב את השאלה אליהו ריבו של אלישע. והם פסחו על הסעיפים, והילדים האלה היו מעורבים בשיטה המעורבבת, שאפשר גם זה וגם זה. ולכן יצאו מזלזלים בנביא. אז כך שאל אליהו, אם השם לכו אחריו בקדושה ובטהרה בלי שום תערובות ומיזוג של הבעל, הבעל זה היה עבודה זרה דאז, והם הצעירים שהושפעו מאז במיזוג ושיתוף הרע והטוב, אינם סובלים את רוח היראה הטהורה והצרופה. מי שמעורבה משקר לא יכול לסבול את האמת הצרופה והטהורה, לא יכול. תמיד תהיה לו התנגדות. כל מישהו אמיתי, אמיתי, מפריע לו. הוא חייב זלזל בו. למה? כי הוא מזכיר לו שהוא לא אמיתי. כי הוא מרגיש איפה הוא חסר. ואז האגו שלו לא נותן לו מנוחה, מה אני לא בסדר? הרי אני עושה מצוות. אבל הוא מסתיר את השקר שבו. אבל מה קורה? הוא לא יכול להסתיר אותו כי הוא מציף אותו על ידי העלבה והתרסה שלו. מפה מתברר שהוא לא אמיתי. כי אם היה אמיתי, היה שמח. יראיך יראוני וישמחו. יראי השם שרואה יראי השם, שמח, פגש עוד אחד. אבל אחד שלא פגש את מינו, פגש אדם אמיתי פלס, יש לו בעיה. אז לכן הוא מזלזל, מבטל את דבריו. וכבר העידו לנו חכמים זיכרונם ברכה שכל ברכותיו של בלעם חזרו לרעה. כל הברכות. שלא יטעו בנפשם שאכן ברכותיו ודרכו של בלעם יש בהם ממש וערך. כי בלעם היה סמל למיזוג ושיתוף רע וטוב. היה יודע דעת עליון, נביא שבאומות, אבל היה חי עם האתון שלו. זה בלעם. הוא יכול לחיות עם אתון, והוא יכול להיות נביא. דבר לא יאומן. בסתם זה לא יכול לקרות, אבל הקדוש ברוך הוא, בשביל שלא יהיה פתחון פה לאומות העולם להגיד, אם היית נותן לנו נביא, גם אנחנו היינו כמו ישראל. אז הוביל להם נביא כמו משה. בלעם היה כמו משה אצל האומות. והכי טוב שבהם חי עם אתון. ולא הפריע לו. אז זאת אומרת, חכמים העירו לנו שכל הברכות שלו חזרו והפכו לקללות. שלא יטעו בנפשם ישראל שהברכות שלו יש בהם ממש וערך. כי בלעם היה סמל למיזוג שיתוף הרע והטוב. היה יודע דעת עליון והמעשים שלו מעשה בלעם. מליבו היה נודף ריח רע. נפש גבוהה הייתה לו, רחבה, עין רעה. לב רע, עין רעה. נפש מלוכלכה כזו לא יוצא ממנה טוב. ורק משה רבנו עליו השלום בנפשו הטהורה הוא יברך את ישראל. כי הכתוב מעיד עליו טוב עין הוא יבורך. אל תקרא יבורך אלא יברך. לכן לא נתקיימו הברכות של בלעם למען דעת כל עמי הארץ מי הוא בלעם. ושאין לערבב טוב ורע יחדיו. לעולם אל תבקשו ברכה מאדם שהוא לא אמיתי ממש. לעולם אל תבקשו ברכה מאדם שמעורב מטוב ורע. שהקדוש ברוך הוא לא חפץ יצמח לכם מזה רק רעה. ואין אסון כאסון השיתוף של האמת והשקר. ואין כללה ככלילת המיזוג של טוב ורע. צריך להיות אמת צרופה. והנה דוגמה שהיא לכאורה מחרידה. רבקה אמנו הייתה עקרה הרבה הרבה זמן. למה? עד שהתפלל עליה יצחק. וזאת מפני שבבית לבן ברכו אותה את היי לאלפי רבבה. כדי שלא יהיו אומות העולם אומרים שהתפילות שלהם עושות פירות,
אז השם נתן לה להיות עקרה לראות שהברכות שלהם לא פועלות. עד שהתפלל עליה יצחק. בעניין מבהיל למתבונן, האם כדאי שתעקר, תהיה עקרה רבקה אמנו, ולא תלד בנים, ותעכב את ההקמה והבניין של עם ישראל, של בחיר האבות יעקב אבינו, ושלא ייצאו 12 שבטי יה, כדי שלא יאמרו שיד רשעים הייתה באמצע בברכה. אחי, בגלל גאוותם של הרשעים שיאמרו שהתפילה שלהם עשתה רושם, כדי לעכב את הופעת האורות שכל העולם מצפה להם? מה זה משנה? העיקר שיהיו 12 שבטים. לא, לא. אם יבואו חלילה 12 שבטים עם ברכת הרשעים, אוי ואבוי, מה יהיו התוצאות הרות הגורל לעם ישראל. לכן היא הייתה עקרה עד שהתפלל יצחק, כדי לעקור את התפילה שלהם, להראות שאין בה ממש, ורק מברכתו היא נפקדה. אז האם זה כדאי שההתרברבות הזו של הרשעים שידם ופיהם הייתה באמצע עלולה לגרום נזק רוחני איום ונורא? אז התמימים הפשוטים עלולים להימשך אחריהם, וממילא תתנסה ותתעלה אישיותם של הרשעים, ועוד ילמדו מהם ללכת בשיטת ערבוב הרע בטוב. הנה, זה נתן ברכה, מעורבב מטוב ורע, חי כך ועושה כך, והברכה שלו פועלת, אז למה אני צריך להתדבק באמיתיים? זה יותר נוח, יותר קל. אז לכן, כדי שלא ייפלו התמימים, הקדוש ברוך הוא עיכב, ושלא יבינו שיש בזה ממש. ולצערנו הרב, יש הרבה מאלה היום בדורנו, הרבה מאוד. אינפלציה. ויש זיוף של אמת, בערבוב של ברכה וכללה. בערבוביה הזו אין לשער עוצם הזקה לאומה הישראלית התורה, ואין לשער את עוצם האסון הצפון לעם ישראל בערבוביה זו. כי אין לך סכנה גדולה לעם ישראל מזו הפסיחה על שתי הסעיפים, מאלו הברכות הכרוכות בכללות, מאלו הכרוכים לשם ולבעל בקריכה אחת. ולצערנו הרב, יש היום מצב של ברכות וכללות כל הזמן. וזה לא יאומן כי יסופר כמה בלבול יש בדור הזה היום, מאנשים שהם תערובת של שקר ואמת, אמת ושקר. אל נפן אל מנחותיהם ועולותיהם שאינם לרצון השם. אל נתענג בדובשם ולא נסבול אחר כך מעוקצם העלול להרעיל דורות. ולא נסבול בבקיעת הילדים שלנו צעירי ישראל. והמעשה הזה צריך לשמש לנו הזהרה לדורות שלא ננהר חלילה אחר המזייפים שם השם. והמחקים את דרך השיתוף והמזוג של בלעם ובלק. כי היום בנורא הוא האסון של שיבוש הדעות של ערבוביית הרע והטוב. זאת אומרת, מפה אנחנו רואים שהשפעה יכולה להיות לדורות רבים באחרי, אפילו אם לא רואים כרגע. האסון לא קורה לפעמים באותו דור. יכול לקחת מספר דורות עד שזה יתבטא. אם לא יהיה נביא שיקשור לנו את זה לשורש, לא נדע. פה החכמים ידעו לקשור לנו מאיפה זה התחיל. 42 ילדים האלה המזלזלים בנביא, זה התחיל מ-42 הקורבנות של שיטת בלק ובלעם. לא תמיד רואים מיד, אבל ההזהרה עומדת והקריאה נשמעת, עד מתי אתם פוסחים על שתי הסעיפים? אי אפשר לדבר בשם התורה ולעשות נגדה. אי אפשר להגיד הלכות ולעבור עליהם בחד המחתה. אי אפשר לקרוא פוסק ולעשות נגד הפסק שלך. אי אפשר כזה דבר. זה שיתוף של תערובת טוב ורע. אני אראה לכם עכשיו סרט שיצא טרי. הקשר שהיה לי בין הרב יעקב חי יוסף לפני הבחירות, ותראו שקר ואמת משמשים בערבוביה. בבקשה.
בשעה זו את הרב יעקב יוסף, בנו של מנהיגה הרוחני של ש"ס, הרב עובדיה יוסף. פנימי היה איש עמודות, איש יקר מאוד, ולמוד תורה, ואני בסער. הלך לעולמו הרב יעקב יוסף, בנו של מנהיגה הרוחני של ש"ס, הרב עובדיה יוסף. יעקב יוסף הוא בלא ספק קבולת שבבניו של הרב עובדיה, ומי שסומן מצעירותו כיורשו בכל מה שקשור לפסיקת הלכה. ביום שישי נפטר אחד מגאוני ישראל, אחד מהגדולים, אחד מהאמיתיים, אין הרבה כאלה, אדם שדבק באמת ועמד על דעותיו ועקרונותיו והלכותיו בכל מצב, בכל עידן, בכל זמן, מדוכא ביסורים, ממית עצמו בעולה של תורה עד הרגע האחרון הרבצה תורה, גדלותו בתורה ופסקיו בהלכה, והעולה על כולם זיכוי הרבים לאין שיעור ואין קצבה, אפילו בימי חוליו הקשים ביותר לא פסק ולא חס על עצמו. אבל כמה איסורים, כמה איסורים צריכים לאדם. המנוח בשנה האחרונה סבל איסורים קשים ומרים, סתם הפיקים, אין מחליט את הגלב, נוסע באוטובוסים כדי להגיד תורה, כדי ללמד תורה לעם, היום בשביל חובות ולעיש כמות האלה, ללמד אותו תורה. היו שותים בצמא על דבריו, כי יהיה שקנן, יהיה למדן, פעשות. אנשי אמונה עבדו באים רוחם מעשיהם. אני כמו שמידת אהבה, מצוותיו חפץ מאוד. זה האדם, אנחנו קוראים עוצמה גדולה של תורה, עם המון המון אמת פנימית, שהלך בדרך שלו, בהבנה שלו מה הקדוש ברוך הוא רוצה ממנו, ועם זה המשיך, והלוואי שנזכה קצת להידבק במידות הללו. ציור בבן אלוקים. שלום וערב טוב לך ולכל המאזינים. אנחנו ככה נמצאים בסיום ימי השבעה של הגאון הגדול הרב יעקב יוסף זצ"ל, והנה אנחנו שומעים את פסוק לפי הרב אמנון יצחק, שהוא מחזיר אותנו בעצם חודשים אחורה ואומר, הרב יעקב יוסף הוא זה שתמך בי, הוא זה שייצג אותי במערכת הבחירות, ורק בגללו עשיתי את המהלכים שעשיתי, הוא זה שחשף שעומד לצאת מכתב נגדי. איך אתה רואה את הדברים שעוד מתום מוטל לפניו וההתבטאות כבר יוצאות החוצה? אז זה נאמר, אם תקטוש את האבין במכתשת, אומר שלמה המלך לא תסור איוולתו ממנו. כך דרכו
כסלמו של אותו אמנון יצחק, כבר קשה לי לקרוא לו רב, אדם שלצערנו הרב ראה שעם החיים, הרי אנחנו יודעים בדיוק את טבעו של האיש. בטח אתה זוכר שהוא אמר שהרב שטיימן תומך בו. תוריד למחשב כתבתי לך. נו. תדליק את האור, בינתיים תן לו לשאול שם עד שזה יתחבר. כן. סבלנות, כך. יש? אוקיי. אמרת שהטלוויזיה היא כלי לא טוב ומשחית, נכון? התוכניות שבה, כן. אבל אתה בעצמך משתמש בעריכה ודברים כדי להראות את הטענות שלך. התוכניות שלי מצוינות. מה ההבדל בעצם? מה זה תוכניות רעות? מה זה? אתה לא יודע איזה תוכניות זה בטלוויזיה? עריות? אני יודע איזה תוכניות יש, אבל מה אתה מגדיר בתור משהו רע? כל עצם המדיה הזאת, איך שמשדרים, מה שמשדרים, מי שמשדרים, מה הכוונות שלהם בשידור, מה ההשפעה שלהם על הציבור. אתה יכול לפרט במקרה? מה כל מה שיש שם לא טוב. פירטתי לך הכל עכשיו. יש לך דוגמה? תתחיל מהבוקר עד הערב. נגיד חדשות. כן. זה גם זבל? זה לא חייב להיות זבל, זה יכול להיות לא אמין, זה יכול להיות מכוון, זה יכול להיות משרת מטרה מסוימת, זה יכול להבליט דבר ולהסתיר דבר. זה לא תורה. זה לא ניתן בהר סיני. זה אנשים שעומדים מאחורי זה עם אינטרסים, והם מחליטים להראות כך וכך. לדוגמה, יום הולדת 90 שנה של נשיא מדינה. איפה שמענו? חוץ מפרעו, יום הולדת את פרעו, איפה שמענו שעושה נשיא יום הולדת ומזמין את כל האנשים בעולם רק שיבואו ויאדירו את שמו? איפה נמצא כזה דבר? וזה צריך לתפוס שעות בשביל לראות האדרת אדם. מה זה? וזה עלה 11 מיליון. ומי משלם? שוכמחר. אבל גם אתה משתמש בעריכה כדי לעשות את הוידאו לפי הרצון שלך. ודאי. אבל מה אני משדר? תורה. אם יש לך ביקורת על מה שאני אומר, אדרבה, בשביל זה יש לך מיקרופון. אבל אז זה אומר שגם הטלוויזיה היא אותו דבר. לא. אתה לא יכול לענות לטלוויזיה. לי אתה יכול לענות. הנה, אתה פה עם מיקרופון. נראה שיתנו לי לענות על כל תוכנית. אתה יכול לשלוח מכתב, לא? וכן, מי יקרא אותו? אלה שעשו את התוכנית. ומי ידע מה אני כתבתי? נגיד רפי גינת, זה גם. זו תוכנית דווקא טובה. הכי טובה. אין יותר טובה ממנה. כן. אז בעיקרון יש דרך לפנות לציבור, אבל אני שואל למה זה חייב להיות רע?
מי אמר שזה חייב להיות רע? זה יכול להיות מצוין. אם היו משדרים שם אמת נטו, בלי אינטרסים של אנשים, זה היה נפלא. כשאני אומר לך להניח תפילין, זה לא אינטרס שלי, זה אינטרס של התורה שאמרה לך את זה בלעדיי. כשאני אומר לך לשמור שבת, זה לא אני אומר לך. זה התורה אמרה לך, אני רק עוזר לך לדעת שאתה צריך לשמור שבת. אין לי אינטרס שלי. אם היה פה רופא שמרצה עכשיו ואומר שיש בעיות סוכרת, יש בעיות לב, בעיות זה, אז הוא אומר לך איך להיזהר ולשמור על הבריאות. אין בעיה עם זה. אז בעצם הבעיה שלך עם היא התוכניות בידור. אמרתי עם התוכניות, כן. לא רק בידור. איזה עוד? אמרת חדשות אפילו. אבל חדשות אמורות לעזור להבין את האמת. לא, זה הבעיה. אם החדשות היו אומרות הכל אובייקטיבית, או מביאות שני צדדים, הנה מה טוב מה נעים. אבל אין דבר כזה. לדוגמה, אם אדם, אומרים שתפסו אותו על משהו, ואז תמונות והכל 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 והכל, ובסוף נגיד הוא זוכה. הוא יקבל אותו יחס של חשיפה על הזיכוי, כמו על האשמה. אתה יודע כמה פעמים אמרו שפלוני נחשד והכל, וכשאחר כך הוא זוכה, בכלל לא הודיעו לציבור שהוא זוכה. אז זה בסדר נגיד דבר כזה? כי בראשם זה נשאר לאנשים שפלוני הוא לא בסדר. זה מקלקל לו את המשפחה, את השם של המשפחה, את השידוכים, ועוד אלף ואחד עניינים. מי יתעסק איתו? וזה רק ידיעה. ידיעה. ומי אחראי לתוצאות שלה ולהשלכות? ידיעה. אבל גם אתה, אתה גם עושה אותו דבר. מה אני עושה? אני מצלם אותך ואומר שאתה פושע ברחובות. לא, אבל... אז מה זה גם אתה? גם אתה תגיד לי על אותו דבר שאני טוען עליהם. מה גם אתה? שדרך עריכה אתה בוחר איזה דברים כן להראות ואיזה לא. ודאי. תטען עליי. מה אני ערכתי לא בסדר? יש לך את הזכות להגיב? לי אין את הזכות להגיב. אני נותן לך לבוא לפה. 35 שנה נותן לאנשים לעמוד מולי עם מיקרופון ולהגיד מה שהם רוצים. איפה יש עוד דבר כזה בעולם? נגיד בסרטון עכשיו... אתה לא עונה לשאלה קודם. איפה יש עוד דבר כזה בעולם? שנותנים לענות על שאלות באולם? כן, שבן אדם נותנים לו לענות, להגיב, להגיד מה שהוא רוצה. אני מניח שבכל הרצאה. כן, איפה אתה מניח את זה? נגיד שיחות פתוחות שבגלריות יש הרצאות על רפואה, הרצאות על פסיכולוגיה. כן, אתה מבין בכלל מה אני מדבר? להגיב, לא לשאול שאלות רק, להגיב. יש אדם נמצא בגלריה כזאת שאתה אומר, אז הוא שואל שאלה. אבל הוא לא מגיב על הבן אדם שמדבר. לא, אבל זה לא דווקא שאלה. אתה שמעת מה שאני מסביר? להגיב על המדבר. כן, מבין. זה לא דווקא שאלה, זו פנייה של איש. אבל הבנת מה אני אומר? מה יגידו לך? סליחה אדוני, זה לא נוגע לעניין, הנושא שאנחנו מדברים בו לא מתעסק בעניין הזה, תודה רבה לך, מעבירים את המיקרופון. ג'מבורי בורנטו? כן, עוד שאלה. מאחור. כן, מאחור. הרב, אנחנו רוצים לספר לך משהו. אם תוכל לעזור לנו, בבקשה. בבקשה. רצינו לבקש ברכה, או מה אפשר לעשות עם אמא שלי, שתהיה בריאה, היא חולה במחלת סרטן, ומה אפשר לעשות כדי שיקל עליה, או ברכה, או איזושהי מצווה שאפשר באמת שתעזור לה. היא שומרת תורה ומצוות. היא משתדלת, היא משתדלת בשבת, בתפילות. משתדלת זה כלום, היא צריכה לשמור תורה ומצוות קומפלט. שמה זה אומר בדיוק? לחזור בתשובה שלמה. לאט לאט, דבר לא לאט לאט, אין זמן, היא חולה קשה ומסוכן. מה אתה ממליץ לה לעשות דבר ראשון? לחזור בתשובה שלמה, אין ממליץ.
צריך לחזור בתשובה שלו. שומרת שבת, עושה ברכת המזון, ברכות השחר. ללכת בצניעות גמורה, להתפלל, לשמור כשרות כמו שצריך. בת כמה היא? 53. היא הייתה שומרת טהרה? לא, כבוד הרב. לא, אז היא צריכה ללכת למקווה פעם אחרונה. אבל עשיתי, פעם אחרונה עשיתי מקווה וזהו. כן, בקיצור, צניעות. לשמור על המצוות כולן. להקפיד על מאכלות אסורות וכשרות מהודרת בדת העדה החרדית ירושלים והרב לנדה. ולקיים את המצוות, לא לדבר לשון הרע. אם חייבים כסף לאנשים, צריך להחזיר שלא יהיה קפד עליהם. וכו' וכו'. לעשות את כל זה במיד. עכשיו הילדים, שבי. והילדים והבנות, גם כן, בעזרת השם יתברך, שיקבלו על עצמם לרפואתך, כדי שזה יועיל לך. כמה שיותר אנשים יצטרפו, ככה זה יכול להועיל לך מאוד. אמן. מחר יש לי בדיקה אחרונה, או שיעשו לי הקרנות או שיעשו לי כימותרפיה. כן. את מוכנה לחזור בתשובה כמורה כמו שאני אומר? זה לא משחק, זה שאלה של חיים. כן. כן? כן, כן. מהיום את תלכי בצניעות, כן? בעזרת השם, כן. הנה אני נותן לך כיסוי ראש, תשימי עלייך ודברכי שהחיינו. שהחיינו. תכף הוא יביא לך, תשימי על הראש ויוצאים לדרך. ודרך אגב, אני לא הולכת לישון עד שאני לא שומעת אותך. רווח נקי. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה. אמן. מה השם שלך? רינה אילנה אדרי. רינה אילנה אדרי, בת? בת רחל. רחל. השם יבשר אותך בשורות טובות ורפואה שלמה בתוך שאר חולי עמו ישראל מהרה, אמן. אמן. כן, שאלה נוספת? תודה כבוד הרב. מכל מקום, את הסרט שרציתי להראות בגלל שהוא לא יורד מהאינטרנט ונתקע, אפשר יהיה לראות בשידור חוזר אצלנו באתר, אתר שופר.tv. כן, שאלה נוספת? סליחה. תן לבחור שמה. ערב טוב. אפשר? כן. רציתי לשאול אם אתה שמעת או מכיר את שבט הלמבה מזימבבווה, שהם טוענים שהם יהודים, ומה יש לך לספר עליהם? לא מכיר, אבל ראיתי שיש כמה שבטים באפריקה שמתפללים ואומרים שמע ישראל וכל מיני דברים כאלה. אבל לפי הבדיקות DNA ורבנים שהשתתפו במחקר, גילו שהם קרובים לכהנים. יכול להיות. אוקיי. אבל מה זה יעזור לנו כרגע? לא, רציתי לדעת אם אתה מכיר אותם, אם שמעת עליהם בכלל. כן, ראיתי משהו בעניין, אבל זה עדיין לא ראיה DNA. הם שייכים לעם היהודי? אני אומר, זה עדיין לא ראיה DNA בהחלטה גמורה, להגיד שזה החלטה גמורה, שזה נכון. אתה יודע, בבית משפט זה עדיין לא קביל תמיד ב-100%. ובכל אופן, אני לא יודע מי בדק, איך בדק, מה המטרות של המחקר, ומי הרבנים שראו, והאם הרבנים האחרים שלא ראו קיבלו את העדות מהם והסכימו ואמרו, האם יצא איזה פסק הלכה, מישהו נתבקש על זה, אמר על זה משהו. צריך לבדוק את זה בצורה עיונית ומדוקדקת, מעבר תמיד לסקופ. אני שואל כי יש לי איזושהי קרבה משפחתית באיזשהו מקום, ואני אישית דיברתי עם איזה אחד מהרבנים שהשתתף במחקר,
ואני שאלתי אותו לגבי השבט הזה, והוא אמר שהסיבה שלא לא מתייחסים אליהם כיהודים או לא מלאים אותם לארץ, זה בגלל צבע העור שלהם. יכול להיות. נשמע כמו גזנות. יכול להיות גם. זה במדינה שלנו ייתכן, כי אתה רואה שאפילו אלה שיהודים ברורים גם כן יש להם את ההשלכות האלה. אבל הנקודה היא לא זאת, הנקודה היא יש גם שבט מנשה ויש אחרים פזורים בכל העולם עם כל מיני קשרים כאלה ואחרים ליהדות שלא ברורים. אבל השאלה אם הוא יסכים זה שאמר לך הרב לחתן את הבת שלו עם אחד מהשבט. אם הוא יהודי אז למה לא? זה אתה אומר, נראה אותו מקיים את זה. זה אחד. שתיים, צריך להכריע על פי דין, צריך להכריע על פי דין שהם יהודים. זה שאתה בדקת והכל, זה לא אומר כלום. למה לבן אדם להצעיר על עצמו שהוא יהודי? במיוחד שהוא גר עם גויים. קודם כל, מי שמבין מה המעלה של יהודי, יהודי אמיתי, למה שלא יציר? מי שלא יודע מה המעלה של יהודי, באמת למה שיציר? העם היהודי זה העם הנבחר, נבחר על ידי הקדוש ברוך הוא להיות העם שלו. מה לעשות שהקדוש ברוך הוא בחר את העם היהודי להיות העם שלו? חלק מהם, לא חלק מהם, אפילו הרוב הם מקווים, מקיימים את כל המצוות. אין עוד... לי שום בעיה. אז למה לבן אדם לקיים את כל המצוות סתם? אתה רוצה שאני אתן לך תיאוריה? יכול להיות שבן אדם, אתה מבין, ראה את השכנים שלו, עשה ככה, אחר כך גדלו הילדים שלו באותה דרך, התחתנו עם אחרים, ונהיה שבט שלם שהם העתיקו את השכנים. לא בגלל שזה, הם פשוט ראו אורח חיים על הכיפק, למה לא? זה אנשים שחיים בתנאים לא אנושיים כמעט. גרים בכפרים, בלי מים, בלי חשמל. לא אנושיים מבחינתנו, מבחינתם לא אנושי איך שאנחנו חיים. אוקיי. תהיה בריא, תן לבחור הזה, זה מתקשר לשאלה הקודמת. בהחלט. כן. רציתי לשאול אם, לפי התיאוריות שאתה מציג, מישהו בן דת שמאמינה... מה? מי שבן דת? בן דת שמאמינה בכל הערכים של היהדות, אבל לא קוראת לעצמה יהדות. דת אחרת שעל פי היהדות מקיימת את כל המידות הטובות, אבל לא... מידות טובות זה תשתית לכל בני האדם בכלל. מצוות זה חיוב של בני ישראל מן התורה, ויש שבע מצוות שזה חיוב לאומות העולם. אז זאת אומרת, אם מקיימים את המצוות, אפילו אם המידות לא טובות, אז מקיימים את המצוות, על המידות יקבלו את העונש המתאים. אבל לפחות הם מקיימים את המצוות. מידות טובות בלי מצוות לא מועיל שום דבר. אז אתה בשביל העולם הזה על הכיפק. אבל לעולם הבא אתה אבוד. זה כמו שתגיד שאתה בחור טוב, תשאל את החבר'ה, ואתה עובר את כל עבירות התנועה. אבל אתה בחור טוב. יבואו עדי אופי לבית משפט, אלפים. זה לא יעזור לך על עבירה אחת של תנועה. אבל לפי התיאוריה הזאת, נגיד, רק מי שחי בתור יהודי יכול להיות צדיק? לא. יכול להיות גם גוי צדיק, אם הוא שומר שבע מצוות, בני נוח. יכול להיות צדיק גדול. יכול להיות איוב. איוב. בסדר גמור. כדאי לך לראות סרט אצלנו באתר מבראשית. או להשיג את הדיסק הזה, 3:15, שמביא את כל ההוכחות וההסברים על העם היהודי, מההתחלה מההוכחות של מציאות הבורא, והלאה והלאה, עד אחרית הדורות. אני ראיתי הרצאה אחת שלך באינטרנט, שאתה היה בחור שלא הסכים עם הדעות שלך. לא שלא הסכים, ששיקר ורימה. כן, אז אתה אמרת שכדי לבדוק, צריך לעשות לו בדיקת DNA אם הוא יהודי, כדי לבדוק אם הוא נכון. שקרן או לא. נכון. אז זה גרם לי לחשוב שאתה מאמין קצת באפליה. מה זה קשור לאפליה? שרק... כאילו, אם הוא יהודי, הוא זוכר להיות צדיק. לא, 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 לא. התורה הבטיחה שהקדוש ברוך הוא אמר למשה, וגם בך יאמינו לעולם. כל מי שעמדה רגלו על הר סיני ושמעת 10 הדיברות,
יש הבטחה שזרעו עד עולם יאמינו בשם ובמשה עבדו. אם יש כאלה, אומר הרמב״ם, שהם לא מאמינים בשם ובמשה עבדו שנתן את התורה, מסתבר שלא עמדו אבותיהם בהר סיני, והם ערב רב. זאת אומרת, הם אותם אומות שנתערבבו בעם ישראל, אבל הם לא עם ישראל. צריך לבדוק אותם. אבל זה משנה אם הוא יהודי או לא? לא... לעניין מה? לעניין מה? לעניין לדבר איתו? אין בעיה לדבר עם אנשים. לעניין... לא, כי לא היית מוכן לדבר איתו. אם בן אדם מטריס כנגד התורה והמטרה שלו התרסה, אין עניין לדבר איתו. לדוגמה, אם יעמוד אדם ויקלל אותך, יש לך סיבה להמשיך לעמוד ולשמוע את הכללות? אם אחד מטריס נגד התורה, זה כמו כללות נגד התורה. יש עניין להמשיך לשמוע אותו? זה לא קשור עכשיו מי הוא, יהודי, חרדי, דתי, חילוני, גוי, מה זה משנה? אחד עומד מקלל את אבא שלך. אתה תיתן לדבר להימשך? אם תוכל למנוע מנעת, אם לא, אתה תסתלק משם. אין עניין לעמוד באמצע הרחוב שכולם ישמעו שמקללים את אבא שלך. יש עניין? אני מבין מאיפה בא העמדה. תודה. אפשר רק שאלה? כן, אפשר עוד שתיים גם. רק רציתי לברר לסיפור. למה אני לא רואה אותו? למה אתה ישן? בוקר טוב, כן. רק רציתי לשאול אם אתה מאמין, אני מאוד מאמין בזה. במה? במה אתה מאמין? תורת סיני לא... הדרך היחידה. כי אתה קישרת קודם בין שקר ו... באמת. לא עמידה בתורת סיני. תורת השם זה נקרא, לא תורת סיני. זה לא הולך לפי כתובת. השתמשת בביטוי תורת סיני. כן, זה לא לפי כתובת. בסדר. התורה שנמסרה בסיני זה תורת השם. התורה הזו היא תורה אלוקית. היא היחידה שניתנה במעמד של מיליונים לעם ישראל. שום עם לא קיבל במעמד של מיליונים שום דבר. ממילא אין שום תורה אחרת אלוקית. לכתוב איזה מין תיאוריות, תורות, תקרא על זה איך שאתה רוצה, בני אדם שיכתבו, זה אין בעיה, גם אתה יכול לכתוב עכשיו. אבל יש, רוב הדתות הם כותבים שהאלים כתבו את התורה שלהם. בסדר גמור, חפש את האלים. בסדר, אז מה דעתך על בודיזם למשל? משהו עשר, הרבה זהב, הרבה גובה, הרבה ארמונות, חרית ברית. לא, אבל זה באמת משהו שמדבר על הרבה ערכים. להלביש ערכים, צריך להלביש איזה ערכים בשביל למכור את המין איזה דבר שהוא קשקוש בגרוש. אם לא תלווה אותו, צריך לדבר איתי עליו בלי ערכים. דבר איתי עליו קודם כל, שזה יהיה מצוי. אתה בונה פסל ואתה אומר שהפסל הזה הוא מה? מה הוא? בנית פסל, בשביל מה אתה צריך אותו? דבר איתי על הערכים, בלי הפסל. למה אתה צריך את הפסל? כי צריך לשווק משהו. צריך לשווק אותו עם זהב כדי למכור הרבה. אם כל המטרה של הפסל זה להביע ערכים, בלי פסל זה גם טוב. אבל התורה לא משתמשת. בתורה יש גם סיפורים נורא אמיתיים. נורא אמיתיים. נורא... למשל בפרשה שקראת, בפרשת בלק. כן. החלק שהאתון פותחת את הפה שלה ומתחילה לדבר. כן. זה אירוע מאוד מיסטי ונורא הלך באותה תקופה. סיפורים אוטולוגיים כאלה. לא היה שום דבר כזה חוץ מזה. Hmm? חוץ מזה אין, היא נבראה 2,000 שנה לפני כן. פי האתון נבראה 2,000 שנה לפני כן. האופציה הזאת כבר הייתה מוכנה... 2,000 שנה לפני כן, כדי שזה יקרה, אירוע חד פעמי במעמד של נביא. כן, אבל זה בדיוק נשמע כמו סיפור שבא ליצור מיתוס ולא להעביר. איזה מיתוס של חמורים? משהו. איזה כן. מיתוס? איזה ערך יצא מזה? נגיד לך איזה ערך. שכשהנביא לא רוצה לראות, כשמלאך עומד לפניו,
בגלל שיש לו מידות רעות שהוא רוצה כסף להרוויח מקללת בני ישראל, כי אם ייתן לי בלק מלוא ותו כסף וזהב, לא אוכל. זאת אומרת, הוא, המחשבות שלו רק על כסף וזהב, כמה ייתן לו וכמה שייתן זה לא מספיק. כל זה הולך לקלל. כשאדם הולך במטרה כזאת, גם אם הקדוש ברוך הוא שולח לו מלאך לעצור אותו בדרך, הוא לא רואה אותו מרוב שהוא רואה רק זהב וכסף בעיניים. אז הקדוש ברוך הוא פותח את הפה של האתון, שזה בריאה השפלה מאוד ביחס לאדם, והיא מוכיחה אותו. זאת אומרת, בהמה, בדרגה הפחותה, יכולה לראות מה שהאדם המורם מכל העם, כמו שאומרים העם, אומות העולם, לא יכול לראות בגלל שיש לו נגיעה אישית, והוא לא רוצה לראות את מה שרואים כולם ברור, אפילו בעלי חיים. אז למה למשל כתוב עליו איש חוזה אלוהים? לא כתוב ככה, לא יודע איפה אתה קורא, בברית החדשה? לא, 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 בתנך. בתנך שלנו? כן, כן. אין חוזה אלוהים. בשני המשלים האחרונים? איזה משלים? איפה יש משלים? יודע דעת עליון, יודע דעת עליון. יודע דעת עליון, בסדר. כן. אז מה אתה רוצה? הוא יודע באמת דעת עליון. אבל כשיש נגיעה, לא רואים גם את הקדוש ברוך הוא. כשאדם כועס לדוגמה, הוא רואה את הקדוש ברוך הוא נגד עיניו בכלל. באותה שעה הוא שוכח הכל. אבל כתוב מחזה שדי רעה. נכון. זה... לא, לפי הפירושים זה אלוהים. לא, מחזה שדי. מחזה שראה לו הקדוש ברוך הוא, הוא ראה. זאת אומרת, כמו שאומרים, חוזה. חוזה זה רואה. הנביא נקרא גם רואה, בשם רואה. בסדר. אז זאת אומרת, הוא חוזה, הוא רואה דברים מה שאני ואתה לא יכולים לראות. כי הנביא יש לו מראות אלוקיים שהוא יכול לראות, שהם באים לו במשלים, והוא מתרגם אותם לפי היכולת שלו להסביר לעם מה בעצם הראה לו הקדוש ברוך הוא. יש לך נטייה ללמוד, זה טוב, אבל אתה צריך ללמוד במקום הנכון. לא, אני בדיוק עבדתי על הפרשה הזאת איתם בית ספר. הבנתי, אבל אני אומר, אתה צריך ללמוד עם אברך. לא, אני קראתי, רוב החומר שלמדתי זה מאברכים שפרשנו על הפרשה הזאת. אז תמשיך הלאה איתם, בעזרת השם תעלה מעלה מעלה. אני חלקתי עליהם בעבודה, אבל בסדר. בהצלחה. תודה רבה. כן, תן לילד שם מאחורה, לא, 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 כן. יש לי שאלה ככה. כן. נו, מה אתה ישן, סליחה? כן. הבנתי שהקדוש ברוך הוא ברא את הכל לכבודנו, את כל העולם ואת הכל. ככה שאני לא בדיוק מבינה למה בעלי חיים, שזה כלבים וחתולים, למה הם בעצם נקראים טמאים, שהוא בעצם ברא אותם לכבודנו, בשבילנו. למה אסור לנו לגעת בהם ולגדל אותם או להיות קרוב אליהם בכלל? מי סיפר לך שאסור לגעת בהם? אני יודעת שכל דבר נוגעים בכלב זה תמי, אסור לגעת בהם, אסור לגדל אותם בבית. אסור... בבית לא, במלונה בחוץ כן, כי בית של אדם זה לא בית של כלב, לכן יש לו מלונה, אלא אם כן אדם החליט שהבית שלו מלונה. אבל בסך הכללי, הנקודה היא ככה, נכון שיש תומעה בבעלי חיים כאלה ואחרים, אבל זה לא איסור נגיעה. את יכולה לגעת אם את רוצה, אם את לא נגעלת, אין בעיה. אפשר לדעת מה הסיבה שאסור לגדל אותם בבית? זה לא משכן של בני אדם. אדם נברא בצלם אלוקים, הם לא, ולא משכנים מין בשאינו מינו. עכשיו במידה... אם תראי בן אדם נכנס למלונה ויושן עם הכלב כי הוא אוהב אותו, איך התייחסו אליו? אני מבינה. ועכשיו אם תכניסי אותו אלייך, זה לא אותו דבר, רק עשית מלונה יותר גדולה. אוקיי. עכשיו כן. במידה וכן גידלתי כלב בגינה, כן. וחזר ובעצם עברתי דירה, אין לי אפשרות כן. מדוע שהרבנים לא יבקשו או לא יכריזו שאותם בחורים שאינם לומדים תורה שהם יתגייסו? כי הרי בעצם
מה שזה יותר מצב, שנוצר יותר מדי רעש מזה. אז לא, זה הכל שטויות, אתה כבר צריך להתבגר, מספיק, עברת גיל 13. זה הכל היה בשביל הבחירות, נגמר הסיפור, עכשיו עשו את מה שעשו, הדברים ידועים ברורים, אף אחד לא מחזק את ידיהם של אלה שלא לומדים תורה, אף אחד לא נותן הוראות לאף אחד, למה שהחילונים לא יגידו לכל החילונים שהתגייסו, עד היום שוויון בנטל, התנפלו רק על החרדים, 25% חילונים שמאלנים בכלל לא מגויסים, אמרו שוויון בנטל, הכל שקר, למה בנט לא דואג לגייס את כל החילונים? יש לו עוד כמות אדירה. למה לפיד לא דואג להזמין אותם? מה הם הערבים? מה הם לא מקבלים את כל ההטבות של המדינה? נכון מאוד, אני פשוט מה שבאתי לומר זה ש... לדוגמה, במסכת חגיגה כתוב שיש שלושה אנשים שהקדוש ברוך הוא בוכה עליהם, ואחד מהם זה מי שאינו יכול ללמוד תורה ולומד. כלומר, מי שלא יכול ללמוד תורה, המקום שלו זה לא בית מדרש. זה יכול להיות שבעצם אותו אחד שלא יכול ללמוד תורה, למה שהוא... זה לא הבנה. ואז בעצם הוא גם עוזר לאותם אלה שכן לומדים תורה, שהזעם מהם יעבור. זה לא הבנה מה שאתה אומר. הקדוש ברוך הוא בוכה משמחה שאחד שלא יכול ללמוד ולומד, זה בכלל פשט אחר, אבל אתה לא חשוב, אתה לקחת אותו לכיוון אחר. מה שאני רוצה לומר לך זה דבר אחד. אתה צריך להבין, זה לא סוגיה שאתה צריך לטפל בה, אין פה צדק במדינה בכלל, בעניין הגיוס וכו' וכו'. זה רק התעלקות על החרדים, על מנת לקבל מנדטים, והצליחו עם זה. הצליחו עם זה הפעם, הצליחו, וזהו, זה המצב. אבל עכשיו רואים שאין שוויון בנטל. זאת אומרת, לקחו את הבחירות עם שוויון בנטל, עשו שוויון רק לחרדים, ולשאר לא עושים. זאת אומרת, עכשיו צריכה לקום מפלגה נגד השוויון בנטל, ואולי תעלה עוד פעם, בגלל החרטות של כולם. כן. שאלה נוספת למי שיש לה בחור כאן. תודה. שלום, כבוד הרב. וברכה. רציתי קצת להשכיל ב... קצת שמעתי על האלף השביעית. כן. רציתי שתספר לי קצת מה אתה יודע, אם, בשביל שאני אדע גם. אתה רוצה לדעת באמת? כן. טוב, אז אני אגיד לך מה יהיה. האמת שאני שואל את זה כדי שאנשים פה... לא משנה, תגיד מה שאתה רוצה, אני אגיד לך תכף. אלף השביעי זה נקרא ימות משיח, וכתוב אל יעלה על הלב שבימות המשיח ייבטל דבר ממנהגו של עולם, או יש שם חידוש במעשה בראשית, אלא עולם כמנהגו נוהג. וזה שנאמר בישעיה, וגר זאב עם כבש ונמר עם גדי ירבץ, משל וחידה. עניין הדבר שיהיו ישראל יושבים לבטח עם רשעי עובדי כוכבים ומזלות המשולים כזאב ונמר, שנאמר כך וכך, ויחזרו כולם לדת האמת, ולא יגזלו ולא ישחיתו, אלא יאכלו דבר המותר בנחת עם ישראל, שנאמר ואריה כבקר יאכל תבן, וכל כיוצא באלו הדברים בעניין המשיח הם משלים, ובימות המלך המשיח יוודע לכל לאיזה דבר היה משל ומה עניין רמזו בו. אמרו חכמים, אין בין העולם הזה לימות המשיח, אלא שעבוד מלכויות בלבד. יראה מפשוטן של דברי הנביאים שבתחילת ימות המשיח תהיה מלחמת גוג ומגוג. ושקודם מלחמת גוג ומגוג יעמוד נביא ליישר ישראל ולהכין ליבם, שנאמר הנה אנוכי שולח לכם את אליה,
ואינו בא לא לטמא הטהור ולא לטהר הטמא, ולא לפסול אנשים שהם בחזקת כשרות, ולא להכשיר מי שחזקו פסולין, אלא לשום שלום בעולם, שנאמר וישיב לב אבות על בנים, ולב בנים על אבותם. ויש מן החכמים שאומרים שקודם ביאת המשיח יבוא אליהו, וכל אלו הדברים וכיוצא בהן, לא ידע האדם איך יהיו עד שיהיו הדברים, שהדברים סתומים הם אצל הנביאים, וגם החכמים אין להם קבלה בדברים אלו, אלא לפי הכרע הפסוקים. ולפיכך יש להם מחלוקת בדברים אלו, ועל כל פנים אין סידור הוויה דברים אלו ולא דקדוקיהן, עיקר בדת ולעולם. לא יתעסק אדם בדברי האגדות ולא יעריך במדרשות האמורים בעניינים אלו וכיוצא בהן, ולא יסימם עיקר שאין מביאים לא לידי יראה ולא לידי אהבה, וכן לא יחשב את הקיצין. אמרו חכמים טיפח רוחם של מחשבי הקיצים, אלא יחכה ויאמין בכלל הדבר כמו שבארנו. בימי המלך המשיח, כשתתיישב ממלכתו והתקבצו אליו כל ישראל, התייחסו כולם על פי ברוח הקודש שתנוח עליו, שנאמר וישב מצרף ומטהר. ובני לוי מטהר תחילה ואומר זה מיוחס כהן וזה מיוחס לוי, ודוחה את שאינן מיוחסים לישראל. הרי הוא אומר וכולי. הנה למדת שברוח הקודש מייחסין המוחזקין ומודיעין המיוחס, ואינו מייחס ישראל אלא לשבטיהם, שמודיע שזה משבט פלוני וזה משבט פלוני. אבל אינו אומר על שאין בחזקת כשרות, זה ממזר וזה עבד, שהדין הוא שמשפחה שנטמעה, נטמעה. לא נתעבו החכמים והנביאים ימות המשיח, לא כדי שישלטו על כל העולם, ולא כדי שירדו בגויים, ולא כדי שינשאו אותם העמים, ולא כדי לאכול ולשתות ולשמוח, אלא כדי שיהיו פנויים בתורה והחוכמה, ולא יהיה להם נוגס ומבטל, כדי שיזכו לחיי העולם הבא, כמו שבארנו בלכות תשובה. ובאותו הזמן, לא יהיה שם לא רעב, ולא מלחמה, ולא קנאה, ותחרות, שהטובה תהיה מושפעת הרבה מכל המעדנים, שהם יהיו מצויים כעפר, ולא יעסק כל העולם, אלא לדעת את השם בלבד. ולפיכך יהיו ישראל חכמים גדולים, ויודעים דברים מסתומים, וישיגו דעת בוראם, כפי כוח האדם, שנאמר, כי מלאה הארץ דעת השם, כמים לים מכסים. הרמב״ם, סוף הלכות מלכים. זה בתמצית. עכשיו עוד משהו קטן. כן. הבנתי שבאלף השביעית, זה יהיה מין עולם שהוא חצי רוחני, כמו גן עדן כאילו, וחצי גשמי. זה נכון? עכשיו הקראתי לך, עולם כמנהגו נוהג בדיוק אותו דבר, חוץ מזה שלא יהיה מלחמות ולא יהיה מחלות ולא יהיה יצר הרע, ויהיה הכל מצוי בלי שום בעיה וכו' וכו'. תודה רבה. תהיה בריא. שאלה נוספת. כן, הנה פה יש בחור שמרים את היד. אתה בהפסקה יצחק? כן. ערב טוב הרב. ערב טוב. אני רציתי לשאול את הרב, שמעתי שהוא של הרב פעם, שהוא אוסר אייפון. מה דעתו של הרב על אייפון וגלקסי? לא אני פוסל, גדולי ישראל פסלו לחלוטין. בגלל האפשרויות וההזדמנויות הידועות. כן, תעבירו הלאה. כן. רציתי לשאול הרב, האמת כמה עניינים, אבל אולי העיקרי, שיכול להיות שאני טועה, הרב יתקן אותי, שאני שם לב שבהרצאות של הרב, בדרשות, בכל מיני מקומות, לא כל כך מוזכרת תורת החסידות,
שאלה שלי, אם זה במקרה, או שבכל להיות שהרב כן מזכיר ואני לא שמתי לב, או שזה מכוון, עם סיבה מסוימת. אני לא קורא את תורה, תורת החסידות, יש לנו תורה אחת, ויש בה כל מיני דרכים, ואני מזכיר לפי העניין תמיד, ואין לי שום בעיה עם מה שאתה קורא תורת החסידות, ואני מזכיר הרבה מהצדיקים שהיו חסידים גדולים ואדמו"רים וכו'. כי למשל, לפני כמה דקות הרב הזכיר אם ללמד בספרי המוסר והעירה, לא שמעתי את הרב אומר, תלמד מספרי החסידות, שלכאורה בעל שם טוב ירד לעולם כדי להוריד אור חדש, חזק יותר, להעיר את הדור הזה. אם הרב חושב אחרת? אני אמרתי שילמדו ספרי מוסר, משום שספרי מוסר משנים את הבן אדם, ולכן יש את היסודות שנתנו לנו במשך כל הדורות. הבעל שם טוב הוא קצת מאוחר, אם אתה לא יודע, והיו לפניו רבים וגדולים, אז אנחנו ממליצים בדרך כלל על רבנו יונה בשערי תשובה, ממליצים על רבנו בחיה שחי לפני 1,000 שנה בחובת הלבבות, ממליצים על כל הספרים היסודיים שעם ישראל הלכו על פיהם משך כל הדורות, ואם יש מה להפנות לנקודה מסוימת פה ושם אז אנחנו מזכירים, אבל בעיקר אנחנו מזכירים את אלה שהלכו בהם במשך כל הדורות, כל כלל ישראל. לפי זה לא כדאי להקשיב גם לרבי יוסף קארו או לאריזל כמחסית די מאוחר. בוא נקשיב לגמרא או למשנה. לא הבנת בכלל מה אני מדבר. דיברנו על ספר מוסר ואל תשליך מפה לשם. זה לצנות מה שאתה אומר עכשיו. מה לא הבנתי נכון בדיוק? מה לא הבנת נכון? מה זה קשור לרבי יוסף קארו? אני אמרתי שלא לומדים בגלל שזה מאוחר. לא, אבל הוא יחסית נחשב בדור אחרון. מה זה קשור לדור אחרון? זה לא למטה רמב״ם. מה זה קשור? הוא מוקדם יותר. מה זה קשור? כי אם הכלל הוא שככל לא, ש... לא, זה לא כלל. רבי יוסף קארו, מן השמיים, ניתן לו האפשרות להקים את התורה, דהיינו שולחן ערוך, שעל פיו יישק דבר, וזהו. לבעל שם טוב לא ניתן המטה שממנו כולם צריכים לשאוב. אז המשנה ברורה אם ככה? זה הלכות, תלמד מה שאתה רוצה. אתה רוצה ללמוד הלכות, אתה רוצה ללמוד תניה, תלמד מה שאתה רוצה, מה זה קשור. כן, אבל נתחדש בהם עניינים. זאת אומרת, למרות שהם באו מאוחר יותר, נתחדש בהם עניין. אז אני מעדיף שלמדו את ספרי המוסר, מה שאני יודע שאלה משפיעים והשפיעו במשך כל הדורות וכו'. אם יש לי מה להגיד בנקודות מסוימות מרבנים מסוימים או אדמו"רים שהיו במשך הדורות, אני מעיר פה ושם לפי העניין. אוקיי, עניין שני. כן. מאוד אהבתי את השאלה של הבחור הקודם, זה שאחרי גריב לרמיץ או משהו כזה, לגבי שאלת הגיוס, כאילו כן. זו שאלה אמיתית. אם פשוט לכולנו פה, אני מקווה לרוב, שוודאי ש... תמיד חכם שיושב ועוסק בתורה באמת במסירה ונתינה, מגן בפועל על ארץ הקודש הרבה יותר גם חייל בסיירת מטכ"ל בחזית. אמנם לחייל יש את המעלה של מסירות נפש, אבל בתכלס מי שמגן בפועל על ארץ הקודש, זה אין ספק שזה יהודי שיושב ועוסק בתורה. על זה אין דיון ואין שאלה בכלל. השאלה היא על אותם תלמידים שנמצאים בכולל ו... לא כולם יודעים, אבל לא כל כולל בוער באש, כמו תורתו של רשב"י, זאת אומרת, לא כל אחד תורתו אומנותו, לא כל כולל מורכב מבאמת אנשים שמוסרים את עצמם, אלא כמו תמיד יש את הגרעין הרציני, יש את המעגל יותר קל, שנייה. אתה לומד בכולל? אני למדתי עד לפני כמה חודשים בכולל. מתי היית בצבא? כן, זכיתי. זכית, הבנתי. זאת אומרת, לא למדת כמו רבי שמעון בר יוחאי. אני לא, עדיין לא הגעתי לדרגות שלו. הבנתי, אז בשביל מה למדת בכולל? למה למדתי בכולל? היית חותם קבע. זה יותר טוב לשרת בצבא אם לא לומדים כמו רבי שמעון בר יוחאי, אז תמשיך הלאה. קודם כל... כי אם אתה מצווה זכית, אז תמשיך לזכות. לא, אני זו לא כל כך דוגמה, כי באותם שנים שלמדתי בצבא עוד לא הגעתי להבנה הזאת שלימוד תורה הרבה יותר נעלה. אם אז הייתי מבין את זה, אז כנראה שהייתי כן רק עוסק בתורה. לא הבנתי, אז נאנסת ללכת לצבא?
לא, הידיעה שלי שהייתה אז, שכרגע מה שאני יכול לעזור לאחים שלי ולשמור עליהם, זה הולכת לצבא. אז אתה יכול עכשיו, קודם כל אמרת שאתה לא שומר, הצבא לא שומר, אלה שלומדים תורה כמו רבי שמעון הם שומרים. הם גם שומרים, לא, בעיקר. לא, אתה עכשיו סותר, אתה אמרת שאלה שלומדים כמו רבי שמעון הם השומרים, זה המעלה שאין עליה חולק. עכשיו אתה אומר, אתה הלכת בשביל לשמור על האחים שלך, אתה לא שומר. אתה הלכת סתם שם בגלל שהיית בטלן בלימוד. אבל אלה שלמדו שם... לא, אני אמרתי שאז לא הבנתי בכלל. לא משנה אם הבנת, אבל גם כשאתה היית שם ושומר כאילו על אחיך ועל אחותך, כן. אז מי ששמר גם עליך שם, זה אלה שלמדו כמו רבי שמעון בר יוחאי. לא, לא רק אתה הם. לא שומר כלום, אתה סתם חייל בדיל. זאת אומרת שלא צריך צבא, כי אין לו טעם בכלל. לא, צבא של צדיקים, כמו שכתוב בתורה, ודאי שצריך ומעט מאוד, לפי המשימה כמו שהיה, אלף למטה, אלף למטה. אבל בגלל שהצבא הוא לא של צדיקים, אז לכן צריכים 500,000. אבל הצדיקים לא רוצים להתגייס, אז מי נשאר? לא צדיקים. כי אתה מסכים שהצדיקים הם רבי שמעון בר יוחאי, הם המגנים האמיתיים. אז מה פתאום לגייס אותם? אם יתגייסו את הצדיקים, אז מה אנחנו נעשה? גם אם יהיה לך צבא של מיליון, אתה תפסיק. אני אסביר, הרב, אני אסביר מה קוראים. אתה לא תסביר, אתה אם תשמע אחר כך את מה שאמרת קודם בהקלטה, תצחק. ממש לא, אני יכול להסביר כי העניינים מורכבים. כי אתה סותר את עצמך הלוך וחזור, כן. לא, אני ממש, מישהו לא מבין אם יצביע. לא, הכל מובן. אני אומר דבר פשוט. דבר. כמו שיש גוף ונשמה, הנשמה מחיה את הגוף. כן. הנשמה של, נקרא לזה, של צבא הגנה, זה לומדי התורה, זה הנשמה. אם יהיה רק גוף, הגוף הזה הוא גופה, הוא מת. אבל כדי שהגוף יהיה בריא וחזק וינצח, חייב את הנשמה שבו, ועד רבה היא העיקר שבו. אבל נשמה לבד גם לא מספיק, צריך השתדלות בדרך הטבע. והקדוש ברוך הוא רוצה שבדרך הטבע ננצח, ונכון, השלמות היא שכולם יהיו גם צדיקים, אבל אם בינתיים אין צדיקים, אז לא, אז לא נעשה צבא, מה נעשה? נחכה עד שכולם יחזרו בתשובה, ובינתיים כולם יפגיזו אותנו? אני לא שומע, הרי זה עוול מה שאתה עושה. אתה צריך ללכת לרמת אביב ג' ולהגיד להם, רבותיי, אתם, שאתם אומרים שצריך שוויון בנטל, תתביישו לכם, 25% מהילדים שלכם אתם גדלים אותם שלא לשרת בצבא ולא עוד אלא לצאת נגד הצבא, ולא עוד לצאת נגד הצבא, אלא למסור את חיילי וקציני צהל לאירופה ולהג ולכולם ולהלשין עליהם ולצלם אותם ומה הם עושים ולהביא למצב שרק כל אומות העולם ינטרלו אותנו. שם אתה צריך לדבר. הם פושעים. אם למדת תורה. הם פושעים. אבל אתה בא למקום שאתה מדבר על אחיך שלא זכו להיות רבי שמעון בר יוחאי, ויכול להיות שהם עוד יהיו רבי שמעון בר יוחאי, ואתה רוצה להטיל אותם לגובה הראיות כמי שאחראי כאילו עליהם ועל נשמותיהם ועל הגן עדן שלהם. אתה לא דואג לרוחניות שלהם. אתה דואג שיתמאו בצבא ששם בנים בנות ביחד ומאכיל אותם. לא, חס ושלום. לא, ודאי, ודאי. גדול חרדי, מה שאלה בכלל. ודאי, אתה דואג ממש לגופם של נשמות ישראל. אתה רוצה את זה, לך בבקשה, תן דרשות. לא, אני שואל מה דעת הרב, מה זאת אומרת? אני לא מדבר על בית המשפטי. אין פה דעת ואין פה כלום, יש פה ברור. אתם חושבים שאתם יפה נפש, אתם תגידו מי ילמד, מי לא ילמד. הקדוש ברוך הוא, אם תשאל אותו, הוא מעדיף שבן אדם יסתובב ברחובות ויחזיר אנשים בתשובה לדוגמה, ולא ילמד בכולל, ויעשה פעולות כאלה של חסד ואחרות, ממה שישרת בצבא עם סיכוי שהוא עלול להתקלקל רוחנית סופית. איך זה יקרה בגדוד חרדי? שמעת? איזה גדוד, איזה בטיח, תקרא מה שמספרים, תשמע מה שמספרים. יש לי גיס בגדוד חרדי. יש לך לגיס. שאין שם בחורה אחת אחרת. אבל יש עוד נשים אחרים. ואוכל מהדרים. כן, כן. אבל יש אנשים אחרים שאומרים שלא עומדים בכלל בכל התנאים שהבטיחו, לא נותנים את הזמן של השיעורים, לא נותנים את הזמן של התפילות, מריצים אותם ככה ועושים להם ככה, לא נותנים להם את הבדת שהם רגילים לאכול, מביאים להם כל מה שהם רוצים ואומרים, זהו, זה המצב, חביבי. אתה פה, נגמר הסיפור. אז זו הבעיה. אז הם מתלוננים, והם כותבים על זה בעיתונות החרדית, והם כותבים את זה באתר. חרדים, והם עושים את כל הדברים ואין שום דבר. אתה לא רץ לדאוג להם לתקן את השקר שהצבא הבטיח. אתה רק יודע לטעון טענות. לא, אני שואל, אז אם נתקן ויהיה בדצים, אז כן הרב יגיד שזה נכון? שמי שלא יכול לעסוק בתורה בלעת וחיות, אלא בא לעבוד את הזמן בתורה. כמו שאני לא אחראי לסדר עבודה לשום יהודי, אפילו שזה מצווה, וכמו שאני לא אחראי לסדר לו קופת חולים, אני גם לא אחראי לסדר לו את הצבא. אני אומר מה התורה רוצה. ומה שהתורה רוצה זה אני יודע להגיד ברור. מה אנשים יעשו? הצבא יסתדר איתם, לא יסתדר איתם, זה מה יש לצבא. אני לא משרת בצבא ישראל
בשביל לגייס אנשים. לא, אני לא משתמש, אני נמצא, אני נמצא בצבא השם של הקדוש ברוך הוא לגייס אנשים לתורה, זה התפקיד שלי. התפקיד של צה"ל יכול להיות לגייס את מי שהוא רוצה. התפקיד שלי זה לגייס אנשים לתורה. תודה, אתה, תודה. התפקיד שלך לא לגייס לכולל, לגייס לצבא. אתה מבין מה ההבדל בין שנינו? לא, ממש לא, כל אחד והשליחות שלו. איזה יכול... שליחות יש לך בזה שאתה מדבר? אני אומר את האמת. אמת? זה אמת? אם יהודי אומר לי שקשה לו ללמוד כל היום, הוא יכול ללמוד חמש... אבל איפה הוא... האמת שהוא חייב להתגייס? איפה האמת הזאת? מאיפה היא כתובה? הוא צריך לשמור על האחים שלו. מי אמר את זה? איפה כתוב בהלכה שהוא חייב לשמור על האחים שלו? מה זאת אומרת? אנשים פה ירדו? איפה כתוב בהלכה? מה זה? זה סימן שין חפי בשולחן ערוך. מה כתוב? שאפילו על, אם באו אקו... מה אתה מבלבל את המוח משם? מה אתה מבלבל? למה? מה אתה מבלבל? זה כשגדולי ישראל... למה לדבר ליהודי קודם כל ולבייש אותי ולהגיד לי שאני מבלבל? למה לדבר לי בכבוד? זה דרכה של תורה? אתה לא יודע את הדין בכלל. לבזות יהודי אבל עיני כל זה דרכה של תורה ומגיד לו שהוא מבלבל? אתה לא יודע בכלל. תגיד לי לעניין. אתה מבזה את כל אלה שלא הולכים בלי לדעת מה הסיבות שלהם. אני לא ביזיתי אף אחד. אני אמרתי דבר פשוט. אתה אומר שכל מי שלא לומד בכולל והוא לא רבי שמעון בר יוחאי, אתה אומר שהוא צריך ללכת לצבא. זה אומר שאתה אמרת לשון הרע, מוצא את הדיבה על כל היהודים. אז אני עונה לך בהתאם. לא התפקיד שלך לטפל בהם, הצבא יטפל בהם, וזה לא מעניינך, זה הכל. אולי הדברים שלי נתפסו באופן קיצוני. לא נתפסו, הם התחילו מהחסידות. שנייה, שנייה, שאני אעשה להגדיר כדי שלא יהיה שום... זה לא חסידות דרך אגב. רגע, רגע, אני אגדיר את זה בצורה מאוד מאוד פשוטה. אם עכשיו לצורך העניין, סתם אני אגיד, אני עכשיו נגיד, זה ראש השיבה שאמור להחליט מה גורלו של איזה תלמיד מסוים. בא אליי, תלמיד אומר לי, תשמע הרב, אני קשה לי ללמוד כל היום. נגיד לך את האמת, כל היום ללמוד בישיבה, קשה, שנינו יודעים שזה מאוד קשה. אני יכול נגיד ללמוד שעתיים ביום, שלוש שעות ביום, שער היום אני אעביר בקפה, בכל לוגיות, צחוקים. אני אישית אגיד לו, אתה צריך ללכת ולשמור על האחים שלך, אם לא ברוחניות, בגשמיות, דרגה ב'. אלו, הכי מושלם זה לשמור ברוחניות, זה השלמות. אתה לא יכול? מה דמך סומק תפי מדידי, כמו שגם אומרת, מה הדם שלך דום יותר מדם של אחיך שנלחם ונותן ושומר על יהודים? אז בוא אני אענה לך על השאלה. הגוף שלי הוא זה דבר קדוש עוד לפני שהוא דתי או לא. יהודי הוא קדוש. קודם כל אתה ממשיך לזלזל באנשים, ואתה אומר שאומר אחד בא ואומר את האמת לרב, אני יכול ללמוד שלוש שעות, ואחר כך אני יכול לשתות קפה והכל. אתה מדבר על איזה נבך לצן. יש הרבה כאלה. מעמיד, אתה מעמיד אחד כזה. יש הרבה כאלה. אחד כזה לא שואל את הרב, עושה מה שהוא רוצה. יש הרבה כאלה, לא מרוע, קשה להם ללמוד, זה לא עבירה, קשה לו ללמוד כל היום. הנקודה היא ככה. זה לא מקום רע. אתה נהיית פוסק ששלוש שעות לימוד, זה לא שווה את השירות בצבא כשאין את האפשרות ללמוד שלוש שעות לימוד. אתה לא יודע כלום מימינך ומשמאלך. למה? שעה אחת של תורה באמת, אחת. אחת. עם שתיית קפה כל היום, יותר טובה ממה שבן אדם ישרת בצבא, כי שעה של תורה מעמידה את עם ישראל, שעה אחת. הוא נחשב משבט לוי. שמעת שעה אחת של תורה אמיתית שאדם לומד, עם הרבה קפה, והוא ילמד את השעה האמיתית הזאת, היא שקולה כנגד גדוד. זאת אומרת, זה מעמיד את העולם. למה זה לא ביטל תורה? אם לא בריתי יומם ולילה, חוקות שמיים וארץ לא שמתי. לדוגמה, אם מצויר שבאותה שעה העולם היה חסר את אותה שעה, ואותו יהודי רק בדיוק באותה שעה, כשאף אחד לא למד, הוא למד, הוא החזיק את העולם באותו פרק זמן ממש, כולל כל הצבא של סין, יפן ואמריקה וכולם, הוא החזיק את העולם. אבל אם יהיה צבא שכולם מגועצים יפה ופיקס פוקס ויודעים לראות ולקלוע לה בדיוק, כל אלה לא מחזיקים את עצמם אפילו. למה? כי ככה קבעה התורה, שהתורה מעמידה את העולם, ולא הצבא מעמיד את העולם. אז אל תהיה לי פוסק מה עדיף, שלוש שעות עם קפה, שעה עם קפה, או לשרת בצבא ולשמור על אחותי ואחות אחותי וג'דתי. אתה לא מבין בין מנך לשמאלך, קשקושים. אתה מתפרנס מעיתונות ולא משנקפחה. אני שואל, מה הרב אומר על ביטול תורה של אותו אחד? עזוב את השטויות. נו, הבנתי כבר בדיוק מי מדבר ומה רוצה. תודה רבה לך, ברוך תהיה. שאלה הבאה. כן. כן, עכשיו אנחנו נעבור לסרט שלא הצלחנו לראות קודם. בבקשה. אנחנו כבר נמצאים בסיום ימי השבעה של הגאון הגדול הרב יעקב יוסף זצ"ל, והנה אנחנו שומעים את פסוק
הרב אמנון יצחק, שהוא מחזיר אותנו בעצם חודשים אחורה, ואומר, הרב יעקב יוסף הוא זה שתמך בי, הוא זה שייצג אותי במערכת הבחירות, ורק בגללו עשיתי את המהלכים שעשיתי, הוא זה שחסך שעומד לצאת מכתב נגדי. איך אתה רואה את הדברים שעוד מתור מוטל לפניו בהזדותיות כבר יוצאות החוצה? על זה נאמר, אם תקטוש את האבין במכתשת, אומר שלמה המלך לא תסור, יבלטו ממנו. כך דרכו כסלמו של אותו אמנון יצחק, כבר קשה לי לקרוא לו רב, אדם שלצערנו הרב ראה שעם החיים, הרי אנחנו יודעים בדיוק את טבעו של האיש. בטח אתה זוכר שהוא אמר שהרב שטיימן תומך בו. הלכו לרב שטיימן, לא דובים, ולא יער. אז כנראה שאתה מבין, החיים כולם מכחישים, אז מה עושים? כתוב, רוצה לשקר, ירחיש את אותו. ילך נגיד שהרב יעקב, המתים לא יקומו, אתה מבין? מי יודע, הצדיק הזה עוד עלו לקום ונגיד באמת שמלכחיש. אבל תבוא רק נסתכל על תאמין, אז הוא הולך עכשיו מתחיל לספר סיפורים על אנשים שמתו והם תמכו בו, ומי לא פחות ולא יותר בנו של מרן הראשון לציון. השאלה היא מה קורה כשהבן אדם מתחיל בהקלטה של שיחת טלפון למרב יעקב יוסף שהוא תמך בו. אתה צריך להבין דבר אחד, קודם כל הוא צריך את ההקלטה הזאת, בסדר? הוא אומר שיש לו את ההקלטה. ההקלטה הוא שמע. לא, ומה הוא אומר? הרב יעקב יוסף משוחח איתו, הוא מגלה לו בתוך השיחה, הוא תראה, עומד לצאת לך מכתב בתנועת שם. יפה. את הלב שמשפטת בצדק, ותדע לך שאני כבר יודע איך הם מתנהגים. לא, לא, אז מה? זה אומר שהוא תומך בו, שהוא ילך ויקים תנועה נגד הרב עובדיה יוסף? מפה הדרכות ארוכה, אנחנו יודעים את זה שהרב יעקב יוסף בעבר היו לו איזה שהם מחלוקות עם השש"ס. אבל הוא לא הולך נגד אבא, שאנחנו צריכים לדעת קורה, יש פה שני דברים. יש פה תנועת שעס, יש הרב עובדיה יוסף. בתוך תנועת שעס, אף אחד, כולם יודעים שיש דברים, יש מחלוקות, זה בסך הכל עסקנים. אנחנו יודעים שהרב יעקב יוסף, היו לו איזה שהם, ילד מנימה של ביקורת לגבי איזה שהם עסקנים. אבל מה שאני לא אגיד את הבן אדם, מעולם הוא לא פקע את פיר נגד אביו. זהו, זה הנקודה. האם הוא הלך אמר להקים תנועה נגד אבא שלו? זה שהוא יודע שבתוך שעס פועלים כל מיני פוחות שלא היו תמיד לשביעות רצונו, זה יכול להיות, בסדר. אבל הנה הראיה, דרך הראיה פשוטה. לנו, הלך ותמך במי? הלך ותמך ב... אני חושב, אמסלם. אבא, הרב יעקב יוסף, שהוא לכאורה מקורב אליו, אבל הוא היה יותר, לנו הרבה יותר מקורב לרב יעקב יוסף יותר מאשר אמנון יצחק. ואנשים לפני מותו, הוא אמר, תכחישו ממני, וגם שלח את בנו לרדיו ולכל המקומות להכחיש, אין לי שום קשר לאיש, ואני רחוק מנו רחוק עם תחת בקשת. לא ולכל השיטה שלו וכל הדרך שלו. אנחנו יודעים את זה. עכשיו, ללכת ולבוא ולקחת שלהגיד שהרב יעקב יוסף תמך בו להקים, נו, אז אני שואל אותך שאלה, אז למה הוא לא הוציא מכתב לרב יעקב יוסף שבו הוא תומך בו? מה קרה? הרב יעקב יוסף, מי שהכיר אותו, הוא לא פחד מכלום, אתה ממש היו לו את התכונות של להגיד את הדרך חיים ארוכים, הוא לא פחד מאף אחד, היה שמד ומשהו באמת חסב, היה חד מאף אחד ולא מעל ששעה, אתה בעצם חושב כן בזה אמת בכל ה... זה אמת, דברים פעילים ומוטלים, והוא גם מנובל גדול. אני בטוח שהרב יעקב יוסף לא ידע שהוא מקליט אותו, וזה דרכו כסל למו. זה מה שהוא עושה הנבל הזה, הולך מקליט, את הרב יעקב יוסף, בשיחה, אתה מבין שהרב יעקב יוסף ארור בקר, בפתירתו, ארור בקר, אין הוא בסתר. אתה מבין, הוא מקט להם בסתר, והרב יעקב יוסף לא יודע שהוא מקליט אותו, ואת זה הוא עושה עם כולם, אתה מבין? איזה חמור יש פה, ועכשיו הוא רוצה לסכסך בתוך התנועה, הוא רוצה להמעיף חזה שלו. גם לאחר איזשהו פילור בתוך שם, שיראו שהנה הרב יעקב יוסף תמך ברב הרב יחד. קודם כל, אתה צריך להבין דבר אחד. שעס זה הרב עובדיה יוסף. כל זמן שהרב עובדיה יוסף ששם ייתן לו אריכות ירם שנות חיים, חי אומר, אף אחד לא ירים את ידו ואת רגלו, ידו ואת רגלו. הלו?
אותו, מדבר יעקב יוסף. שלום כבוד הרב, מה שלום כבודו? ברוך השם מצוין, נעים לשמוע את כולכם. רציתי לדווח לרב, אחד מחברי המטה של ש"ס דיברתי היום. הוא אמר לי שהם מתכוננים ללכת ולהחתים רבנים נגד הרב. זה התוכנית שלהם. אני שבקתי, שמעתי את הדיווח, אבל אני יודע איך הם מחתימים, אני מכיר שם את השיטות. ולכן, ברגע שאנחנו נראה את החתימות, עשרות או מאות, אנחנו צריכים לבדוק, א', אם זה נכון, אם זה מזויף, ב', לפי ההלכה, כל רב שאמור לחתום על דבר כזה, חייב לשמוע מדאורייתא את שני הצדדים. נניח, אם אני המדובר, צריך לשמוע גם אותי וגם את הצד השני. אם הוא לא דיבר עמכם, מי שחותם עובר על איסור דאורייתא, התורה, מה שמוע בין אחיכם, משפטתם צדק. הגמרא מביאה את ההלכה הזו. גמרא, כל הפוסקים, אין בזה חולק, תראו את זה בסימן י"ז. חושן משפט, סימן י"ז, שם כל הפוסקים זה, וכמו שאמרתי, זה דאורייתא. עכשיו, מי שחתם, הוא לא דיבר עמכם, עבר על איסור דאורייתא. ולכן הייתי מאוד שיצאו חתימות כאלה ואז נראה מי אלה גדולי התורה שהם מעיזים על מה שאמר התורה לעבור. לא, אני מעדכן אתכם מראש שתדעו שכך וכך הם מתכננים ואני לא רואה את זה כקללה, אני רואה את זה כברכה. אני רואה את זה שמזה נוכל לגלות את הפרצוף האמיתי שלהם. כי אני בטוח שחלק מהם בכלל מזויפים, שאתם תשאלו את הרבנים, יש את החתימה שלך, חתמת? חלק מהם יגידו לך בכלל, חתמתי. גם אלה שכן יחתימו, שאלו אותם. הרי אמרה התורה, שמוע בין אחיכם. דבר שכן תרחק. הייתם חייבים על פי הדין מדאורייתא, לשמוע את שני הצדדים. ולכן, כבודו יבדוק את כל הדברים האלה, כבודו יהיה מעודכן, ברגע שנראה את החתימות, ואז תוכלו איך להתגונן ומזה, מההגנה הזו, תוכל גם לטפס מעלה-מעלה. יש מצב שכבוד הרב יצטרף אלינו? ברגע הזה לא. אני אסביר למה. כי מבחינה פיזית, הטיפולים האלה שאני עובר, אני מותש מאוד. הודות לתפילות שלכם אני מצליח לשרוד ולומר דברי ההלכה ברבים. חוץ מזה אני התנתקתי כמעט מכל העולם הזה. אני אפילו לחתונות לא הולך בגלל שאני מאוד חלש. ברגע שאני אצטרף איתכם באופן רשמי, אז הם ילחמו בי ואין לי את הכוחות מבחינה פיזית לעמוד. אני פשוט אתמוטד, אני אחרי כמה דקות אגיע לבית חולים. המצב שלי מבחינה פיזית אני מאוד חלש. אם אני מצליח לומר שיעורים, זה רק בזכות התפילה שלכם. ולכן אני בינתיים, כמו שאמרתי, אני מעדיף להישאר מה שנקרא כאילו בצד. הנה, היום קיבלתי מידע, הנה מיד אני העברתי את זה לכבודו, וכבודו יוכל לא רק להתגונן, אלא גם מהגנה הזו יהיה התקפה לחשוף את הפרצוף שלהם, איך הם עושים פסק דין שדה, כמו שאומרים, בלי לקיים את מה שאמרה התורה, שמוע בין אחיכם. אין בזה מחלוקת שיכולים לומר, אני חולק, אני כך, ספרדי, אשכנזי, שטויות. זה מוסכם וזה דאורייתא. ולכן כבודו ייקח את הספר, שולחן ערוך, חושן משפט חלק א', או טור, חושן חלק א', סימן י"ז, יבדוק את הדברים, וברגע שנראה את החתימות, אז יהיה לנו פרנסה טובה, בשביל כל החודש הזה. עכשיו כבוד הרב אני רוצה לשאול שאלה, אני אמרתי בציבור ככה, אומרים לי על פי התורה של ירוחה, מה אנחנו עושים? אמרתי שהכרת הטוב היא חיוב מן הדין יותר מעל פי אשר ירוחה. מאיפה אני למד? ממשה רבנו שהקדוש ברוך הוא אמר לו שילך בשליחות והוא סירב. אחרי שהוא סירב מספר פעמים עם טענות, השם לא טען על הטענות שלו כלום. הטענות היו מוצדקות חוץ מבי חרף השם במשה על מה שהוא לא האמין שאהרון הוא נקי בליבו. אחרי שסיכמו שהוא כן הולך לשליחות הוא אמר לו
ריבונו של עולם, אני לא יכול ללכת לפני שאני נפטר מחמי. למה? כל הפותח פתח לחברו, נפשו חייב לו. והקדוש ברוך הוא לא מנעו ולא אומר לו, אתה לא חוצפן. איך אתה לא הולך? במצרים מקבלים מכות, הנוקסים וכו'. אתה צריך ללכת להציל את העם שלך. זה תשלח לו מכתב, תגיד לו משהו אחר כך. כרגע תלך. ונתן לו ללכת ליתרו. האם הטענה שלי נכונה שאפילו ריבונו של עולם מסכים שהכרת הטוב מחייבת? הכרת הטוב מחייבת ודאי, השאלה אם יותר, אני לא יודע, צריך להגיד. עוד דבר, יש מציאות שזה נקרא הלכה להצביע? לפי דעתי לא. לא, לפי דעתי לא, אבל הם הולכים לפי החזון איש. החזון איש אומר שיש הלכה להצביע. רגע, אבל יש חולקים. נכון, אבל יש גם גדולים. יש גדולים ספרדים שלא בוחרים ש"ס. האם הם עברו על ככל אשר ירוחה? הרב בן ציון אבא שאול והרב יהודה צדקה, מנוחתם מי מהם לא היו בקלפי. נכון, אז הם לא... הם אמרו שאסור להצביע. נכון, והם לא עברו על אשר ירוחה. אפילו אם גדול הדור אמר, הם לא עברו. ודאי שלא, ודאי שלא. זכותו של כל אדם להצביע למה שליבו חפץ. נכון, נכון. כבודו יבדוק במחשב, באוצר החוכמה, לפני 60 ו-70 שנה דנו בזה כל גדולי הדור. היה את הוויכוח עם החזון איש, ורוב הרבנים פסקו אז בעניין ההוא שעדיף יותר שלא להצביע. הרבה, לא רק חכם יהודה צדקה וחכם בן ציון, היו מאות רבנים, חלק מהם ספרדים, חלק אשכנזים, שהלכו בדרך הזו. הגאון רבי צדקה חוסיין, הרב מוצפי, רבי דמועלם, עשרות שחתמו על כל הדברים האלה. לי אין את ההעתק הזה, אבל שמעתי שבאוצר החוכמה הכניסו את הכל במחשב. דרך המחשב אתם יכולים לראות מה שיש מבחינה מספרית שמה, הרוב אמרו לא להצביע. כך שהרב צדקה אולי היה יחיד. אבל כמו שאמרתי, כבודו יעיין שם, יבדוק את זה לאחד החברים שירשום, יעשה לנו את הרישום בדיוק מי אמר מה. עוד דבר כבוד הרב. כן. אני אמר לי הרב שטיינמן לפני שנה כשאני יצאתי לעניין הזה, זה בגלל לפיד שהחליט להיכנס, וידעתי שהחרדים לא מספיקים בשביל להוריד את גזירת הגיוס. לכן שאלתי, עשיתי סקר ויש לי 8-9 מנדטים לפני שהתחלתי לדבר. בעזרת השם יותר. אמן. בעזרת השם יותר. אמן. והוא אמר לי, אם יש כוח, מצווה להציל. זה אמר לי הרב שטיינמן, לכן פעלתי ויצאתי. יש לך בזה הקלטה? לא, אין לי הקלטה, זה הרב ליבוביץ, שלחתי אותו נאמן ביתו. אבל הנקודה היא ככה, הוא לא מכחיש את זה. הם ניסו הרי ש"ס לפעול. אצל הרב שטיינמן וגם בני ביתו ניסו להוציא ממנו הכחשה על מה שאני אומר והם לא הוציאו ממנו, הם כבר ויתרו על זה, זאת אומרת הם יצאו רק כשהוא אומר להצביע גימל, אבל הם לא אמרו שמה שאני אומר לא נכון. עכשיו, מכל מקום אני ודאי שמקיים מצווה, וכשאני אומר לאנשים לבחור כוח להשפיע, אני הולך להביא הרי המון כיפות שקופות והרבה חילונים שאוהבים אותי כי אני יורד לעם. הכוח הזה הרי בלאבך ישרת גם את הדתיים כתוספת. הם לא יכולים להביא את החילונים שאני יכול להביא. בדיוק. אז מה הבעיה? אפילו הם יזלגו אליי 3 מנדטים מש"ס, הם יישארו אצלי, לא אצל החילונים. וממילא אני אשתמש איתם בתוספת של מה שיש לי ורק נועיל לעם ישראל. אז למה להחזיר עטרה ליושנה זה סמכות רק לקבוצה אחת ולא לקבוצה אחרת? עד כאן דברי יצר הטוב. מכאן ואילך, טוב, אני לא צריך לענות, כבודו, מכיר את העולם הזה יותר טוב ממני. ולכן אנחנו ננסה להתמודד גם במגרש שלהם, צריך הרבה סבלנות, בסייעתא דשמיא, ונתתי לכבודו את המידע, אם יהיה לי עוד איזה דברים מידע משם, כי בינתיים הם לא מזהים אותי שאני... לא בצד שלהם. אז בינתיים לא נזהרים ממני. אם לא נזהרים, אם אני יודע משהו, אני מיד אדבר. אני יודע, כבוד הרב. קודם כל, תודה רבה לכבוד הרב. דבר שני, אני יודע שהם החתימו כבר את מועצת החכמים. אמיר קריספל החתים, ואיך קוראים לו, אבי ממרן החתים בבני ברק, ומה שכתוב שם לפי מה שאמרו לי, שאני יוצא נגד גדולי ישראל, ודבר שני, שאני רוצה להחליף את הרב עובדיה יוסף. ככה הם כותבים בזה. שיחתמו מה שירצו, ואנחנו נתגונן
למה שהתורה אמרה. האם אלה שחתמו, האם הרב שלום כהן דיבר עם הרב אמנון, שאל אותו, דיבר איתו? לא. אם הוא לא דיבר איתו, אין לו את הזכות לחתום. אסור לו, שמוע בין אחיכם. זה א' ב' של הלכות דיינים. ולכן, אנחנו נחכה, כשיצאו החתימות האלה לאור, אז אנחנו נעשה את החקירה ודרישה, נשאל את כל הרבנים האלה, נשאל אותם, נחקור אותם, נקליט אותם, ואם הם יודעו שהם לא דיברו עם כבודו, אז נוכל להגיד את האמת. תראו, אלה האנשים אומרים על מה שאמרה התורה. האם אלה גדולי ישראל? לא. נשאל את השאלות הנכונות. השם יברך אותך, כבוד הרב. אמן. בבריאות שלמה ואיתנה. אמן. אורך ימים ושנות חיים, בריאים ושלמים ותקינים. ושנזכה לזכות הרבים לעמית תורה על תורה. אמן. אמן. ושהאמת תצא לאור על ידך. ושנזכה ללחד. ושהקדוש ברוך הוא יעצים את כוחותיך בזכות האמת הזאת שאתה רוצה לעמוד לצידה. אמן ואמן. הלו, שלום כבוד הרב, רפואה שלמה, בריאות והצלחה. קודם כל אני רוצה לומר לרב שהרב כשדיברתי בשיחה מוצא שבת כנביא ממש, דבר אחרי דבר התקיים ממש. והם מדברים שטויות עוד. תגיד להם את מה שכתוב בגמרא במסכת שבת בדף נ"ו, שם כתוב הקדוש ברוך הוא אומר לדוד המלך, למה הרגת את אוריה איתי? היה לך לדונו בסנהדרין. גם דוד המלך שהיה גדול הדור והשם עמו שהלכה בכל מקום, היה צריך לדונו בסנהדרין. אלה דברי הגמרא, שבת נ"ו. וגם עושים משפט שדה כמו בסוריה. תגיד להם את זה, נראה מה יענו, דברי הגמרא. כבוד הרב, הם אמרו שיש ריטווה, פתאום פוסקים מהריטווה. תגיד להם שדוד המלך היה יותר גדול מהריטווה. הקדוש ברוך הוא אומר לו, היה לך לדון בסנהדרין. איזה סנהדרין דנו אותנו? עוד דבר כבוד הרב, איך אנחנו מתרצים אם אומרים שמרן אומר להצביע ש"ס, האם בן אדם שרוצה להצביע עלי משום הכרת הטוב או מכל סיבה אחרת שהוא חושב שאני יכול להצליח יותר ולהביא תוצאות, האם הוא עובר על דברי מרן, הוא עובר הלכה, מה קורה איתו? נוספת, הרב ישמע מה אומר. אמרתי, אם שני רבנים, אחד אומר תאכל מעבדת שלי והשני אומר תאכל מעבדת שלי, בשתי הרמות של הכשרות נגיד שוות, האם הוא עובר עבירה מי שאוכל מעבדת השני? הוא שאמרתי. עוד דבר כבוד הרב, הרב עוד יספיק להגיד לפני הבחירות משהו בעניין? אני יודע איך אני מרגיש מבחינה פיזית. אם אני אתחזק, אני אתחזק, אני אוכל לדבר. נכון, לרגע הזה אני מאוד חלש מבחינה פיזית. אתה יודע, אתה יודע? אני אגודה, אנחנו ממש גודה. אם אני חי, זה רק בזכות התפילות שלך. השם ברכו. אני אתחזק, לעזרת השם, אני אוכל. אבל... אז
השם מברך אתכם לאורך ימים ושנים בבריאות שלמה ואיתנה, ושהמחלה תעבור לאסד נשיא סוריה, ואתם תהיו בריאים ושלמים לעבודתו יתברך. יש מצב שכבוד הרב יצטרף אלינו? ברגע שאני מצטרף איתכם באופן רשמי, אז הם ילחמו בי ואין לי את הכוחות מבחינה פיזית לעמוד. אני פשוט אתמוטד, אני אחרי כמה דקות אגיע לבית חולים. הרב עוד יספיק להגיד לפני הבחירות משהו בעניין? אם אני אתחזק, אני אוכל לדבר. נכון, ברגע הזה אני מקווה כמה חלש מבחינה פיזית. אני יודע איך הם מחתימים, אני מכיר שם את השיטות. מי שחותם עובר על יסוד דאורייתא, כל רב שאמור לחתום על דבר כזה חייב לשמוע מדאורייתא את שני הצדדים, וכמו שעבדתי בדאורייתא. אסור לו, שמוע בין אחיכם. זה א' ב' של הלכות דיינים. תראו, אלה האנשים אומרים על מה שאמרה התורה. אני בטוח שחלק מהם בכלל מזויפים, על חלק ממגדים לך בכלל חתמתי. מזה נוכל לגלות את הפרצוף האמיתי שלהם. ואני לא רואה את זה כקללה, אני רואה את זה כברכה. כבודו יבדוק את כל הדברים האלה, כבודו יהיה מעודכן, ואז תוכלו איך להתגונן, ומזה, מההגנה הזו, נוכל גם לטפס מעלה-מעלה. וברגע שנראה את החתימות, יהיה לנו פרנסה טובה, בכל החודש הזה. אם אני אדע משהו, אני מיד אדווח. מי אלה גדולי התורה שהם מעזים על מה שאמר התורה לעבור? האם הרב שלום כהן דיבר עם הרב אמנון? לא. אם הוא לא דיבר איתו, אין אותו זכות לחתום. אסור לו, שמוע בין אחיכם. אין לדבר משתיות עוד. עושים משפט שונה, קופים בלשום יחם. אין לך את רעים, דענו אותנו. של אסד? משתרים את היתר הרע. תקרא עם את הרעים, אם הם גורם. משתרים את היתר הרע.
כן, תודה. אמת ושקר מעורבים יחדיו, כמו שאמרנו. אני מודה לציבור היקר שהשתתף. תודה רבה, בריאות והצלחה בכל מעשה ידיכם. אמן.